מפות פייברבוקס כולל נתב המאפשר חיבור של התקנים כגון טאבלט, מחשב וסמארטפון לרשת האלחוטית. כדי להתחבר לרשת האלחוטית, עליכם לדעת את שם הרשת ואת הסיסמה של ההוט פייברבוקס שלכם. תוכלו למצוא פרטים אלה במדבקה שבתחתית הקופסה או באמצעות ממשק ההוט פייברבוקס שלכם. לחצו על מניו בשלט, עברו להגדרות, בחרו בשינוי הגדרות. בתפריט זה עברו לאפשרות אינטרנט. בחרו בגישה לרשת האלחוטית והקישו את קוד בקרת ההורים. כעת תוכלו לראות את פרטי שם הרשת והסיסמה, או לסרוק את הסיסמה באמצעות סורק QR. התחברות לרשת האלחוטית Hot Fiberbox. פיתחו את רשימת הרשתות האלחוטיות הזמינות במכשירכם, לדוגמה מחשב אישי, טאבלט או סמארטפון. בחרו את שם הרשת של ה-Hot Fiberbox שלכם, הזינו את הסיסמה ואשרו. כעת המכשיר שלכם מחובר לרשת האלחוטית של ה-Hot Fiberbox שלכם. שינוי שם רשת וסיסמה. אם ברצונכם לשנות את שם הרשת האלחוטית או את הסיסמה ב-Hot Fiberbox, היכנסו לדפדפן האינטרנט במחשב שלכם בכתובת 192.168.1.1. הקלידו את המילה אדמין בשדה לוגין ובשדה פאסוורד ולחצו על אפליי. לחצו על ויירלס ובחרו בווי-פיי סטאפ. בשדה נטוורק ניים מלאו את השם שבחרתם לרשת האלחוטית. ודאו כי בשדה Wi-Fi Security סוג ההצפנה הנבחר הוא WPA או WPA2. כדי לשמור על פרטיות המידע האישי שלכם, תוכלו לשנות את סיסמת ברירת המחדל. מומלץ להזין סיסמה חדשה בת 8 תווים לפחות בשדה Key. אם שכחתם את הסיסמה שקבעתם או ברצונכם לשנות אותה, תוכלו לחזור לשדה זה ולחזור על התהליך. לשמירת השינויים, לחצו Apply. מרגע זה, שם הרשת והסיסמה השתנו לפי רצונכם. שימו לב, לאחר שינוי ההגדרות, מכשירים המחוברים באופן אלחוטי יתנתקו מהרשת ויש לחברה מחדש באמצעות שם הרשת והסיסמה החדשים. לקבלת מידע נוסף והסברים על Hot Fiberbox, היכנסו לאתר Hot או סירקו את קוד ה-QR המופיע בצד הקופסה. Hot Fiberbox, חוויית תקשורת חדשה בקופסה חכמה אחת.